היום נדבר על זוגיות במקום שעצרנו, עם הסיפור, עם אותה בחורה שרצה לחיות כמו חתולה, 35, חשבה להתחתן בגיל 35, והרחנו בסיפור שלה. אז מורי ורבי בענייני זוגיות, הרב נחום דיאמן שיחיה, הוא סיפר שהיה לו, הוא טיפל באיזה משפחה, שלא עננו לו עליכם, האמא שם, אני לא זוכר, נפטרה, הייתה חולה, נפלה למשכב, והאבא, עקב המצב הכלכלי, הבריאותי, איבד כל את השפיות שלו, ולמעשה התנתק, נכנס לכזה ריחוף, התנתק מכל ענייני העולם הזה, הוא לא רוצה לטפל בבית, לא להשגיח, לא פרנסה, לא ילדים, שום דבר. היו שם 9 ילדים בבית, הילד הכי גדול בן 11, וכל הבית עם ה-11 נפשות האלה נפל על כתפיו של ילד בן 11. אז כמובן הרב היה מעורב בעסק הזה, הוא כל הזמן ליווה את המשפחה לאורך כל הדרך. 7 שנים הילד הזה, ילד בן 11, טיפל בבית. הוא עשה את הכל, הוא עבד, דאג, פרנס, הביא איפה הלך לעבוד בשעות הערב, שפה עבד, שם עבד, הביא פרנסה לבית, עזר, טיפל באחים שלו בבוקר, קם, הלביש אותם, חיתל אותם, הכיל אותם, השקע אותם, ממש כמו אמא ואבא ביחד. ילד בן 11, פלא, לא יאומן. צריכים לדעת, יש דברים כאלה בעולם. הילד הזה הגיע לגיל 18, והרב אמר לו, תשמע, אני בעיקרון ברעיון מתנגד שבחור יתחתן בגיל 18. עדיין לא בשל. לחיים, לניסיונות, לקשיים, עלו ליפול. אבל אתה לא ב-18, מה שעברת מגיל 11 עד כאן, אתה בוגר כמו בן אדם בן 24, בן 25. אתה כן יכול להתחתן עכשיו. אתה יודע להחזיק משפחה שלמה לבד. כל שכן, אם תהיה אישה, ודאי, ביחד. והבחור סירב. ורב כל הזדמנות שהיה פוגש אותו, מנסה ללחוץ מפה, משם, הבן אדם לא רוצה. יום אחד הרב אמר, תשמע, אני יותר לא לוחץ. לא אבקש ממך יותר. אבל תעשי לי טובה, רק תגיד לי למה אתה מתנגד. הבחור אמר לרב, תגיד לי כבוד הרב, אתה חושב שאני לא יודע למה אתה רוצה לחתן אותי? אתה רוצה שלא יהיה לי סבל. אתה רוצה לגאול אותי מהסבל שלי, מהקשיים שלי. נכון? אתה רוצה שאני אצא מהבעיה הזאת ואני אעבור לבעיה אחרת, וכי אני לא יודע שחיי נישואים זה סבל? אתה רוצה להעביר אותי מבעיה אחת לבעיה אחרת? תודה רבה כבוד הרב. את הבעיה הזאת אני כבר מכיר. אני מטפל בה כבר 7 שנים. את זה אני יודע להסתדר עם הבעיה של המשפחה. אל תעביר אותי לבעיה חדשה, לסבל חדש. עם זה אני יודע להתמודד. עם מהו אני לא יודע אם אני אצליח. הרב אמר, טעות גדולה גדולה שאנשים עושים סלט משני מילים, שני ערכים. מילה אחת נקראת סבל, מילה שנייה נקראת עול. ואנשים לסבל קוראים עול, ולעול קוראים סבל, הפכו את היוצרות. ולא רק שזה שני ערכים שונים, אלא אלו שני ערכים הפוכים זה מזה. כי סבל הורס את הבן אדם, ועול בונה את הבן אדם. וחיי נישואין זה לא סבל, זה עול שבונה אותך, בונה את האישות, את האופי שלך, מוציא אותה, את האישות שלך מהכוח אל הפועל. לעומת זה סבל הורס בני אדם. ונתאר תיאור שתיאר אחד מגדולי הרבנים באמריקה לפני 40 שנה, שהוא מתאר את הכתבה באחד העיתונים, מאמר שהתפרסם, הוא מתאר את שוויץ, המדינה הפסטורלית, הדגם הקלאסי של הפסטורליה. אז הוא מתאר, וזה מעניין, איך גדול תורה, אחד מגדולי הדור, כותב דברים פשוטים. הוא אומר, נסעתי לשוויץ, כנראה הזמין אותו לשם.
אומר, איזה התפעלות, איזה מדינה, איזה מרחבים, איזה הרים, איזה שלגים, איזה נופים, עוצרי נשימה. ואיך אנשים חיים שם, איזה רוגע, אתה יכול לעמוד ברמזור, ואף אחד לא יצפצף לך, יחכו בסבלנות שאתה תזוז לאט לאט, לא כמו אצלנו. אתה רואה את הרמזור הכתום, כבר מצפצפים לך מאחורה. עוד לא ירוק. אני אומר לכם, עדיף לא להיות ראשון ברמזור, פה, בארץ, פה, עדיף לא. למה? אתה ראשון, אתה בלחץ. אנשים, אתה לא, אם תתעכב טיפה, אם אתה בכתום לא מתחיל לזוז, כבר תשמע צפצופים. איזה לחץ. אבל בשוויץ זה לא ככה. הרמזור התחלף לירוק, וכולם מחכים לך. אנשים סבלנים, יש להם זמן, רגוע. וככה, אותו גדול תורה מתאר את שוויץ. איזה תיאורים. מה לא לגדול תורה מארצות הברית לתת כאלה תיאורים על שוויץ? אז הוא ממשיך את המאמר. והוא כותב, למעלה מ-700 שנה, שוויץ לא ידע מלחמות ולא שפל כלכלי. איזה דבר אידיאלי שכל מדינה הייתה מייחלת לעצמה. 700 שנה ללא מלחמות, ללא שפל כלכלי. גן עדן עלי אדמות לכאורה, לכאורה, כאילו. הרי מי שהיה, אז יוצא מכאן, שאם מישהו, איזה מדען, רוצה לעשות איזה מחקר, ופה יש מלחמות, יש אינטיפאדה, יש תאונות, יש המון צרות, שפל כלכלי, בעיות כלכליות, מה אני צריך פה? אין לי פה שקט לעשות את עבודת מחקר שלי. אז אני אלך לשוויץ, אני אשב עם הרגוע, ואני אעשה שם עבודת מחקר. אני אצא מדען בכיר, אני אקבל פרס נובל למדע ולפיזיקה. סופר שרוצה לכתוב, הגות בפילוסופיה, פה אין לו מרגוע, אולי ילך לשם, צייר, רוצה לצייר, פסטורליה, שיצייר בשוויץ. פיזיקאי, מדען, מה שאתם רוצים, כל תחום בעולם, תיסע לשוויץ ותוציא את הכוחות שלך, מה שבפוטנציאל, תוציא אותם מהכוח אל הפועל, שם היא תתגלה, שם יהיה לך מרגוע, אתה תהיה רגוע. וכותב, מסיים את המאמר אותו גדול, וראה איזה פלא, מאות שנים, אין בשוויץ לו מדען אחד שזכה בפרס נובל, לא סופר, לא פילוסוף, לא איזה מהנדס בכיר, לא צייר גדול, לצערנו ולדאבוננו, גם לא רב גדול. למה? כי בשוויץ אין עול, אין לחץ. כשאין עול על האדם ואין לחץ, הוא לא בונה את עצמו. הוא לא בונה, אדם לא נבנה. יכול להיות איזה מדען בינוני, בסדר. אבל לא מדען גדול בקנה מידה עולמי. לא פיזיקאי, לא כימאי, לא סופר, לא צייר, לא שום דבר בקנה מידה עולמי. למה? כי האדם נבנה דווקא מתוך לחץ ולא מתוך השקט הזה שהורג את האנשים. יותר מדי מרגוע. צריך לחץ בונה. אנחנו יודעים, יום שישי, בקיץ, שעה 7:30, 7:15, 7:30 נכנס שבת, נשים עדיין ברגע האחרון עובדות. בחורף, נכנס שבת בסביבות 4:15, 4:13, גם בלחץ. רגע. בחורף, כשהשבת נכנסה בשעה 4:15, את היית בלחץ. לא, עד הרגע האחרון, עבודות ולחץ. נו, עכשיו קיץ, יש לך עוד 3 שעות, גברת. אז למה את לא מספיקה? יש לך עוד 3 שעות. מה הסיבה? ומתחילים לעבוד, להכין את הסלטים ואת הבישולים כבר מיום חמישי, ואת הכביסות מיום חמישי. ואף על פי כן לא מספיקים בקיץ. יש יותר זמן. למה? כי הזמן נמרח. כשיש הרבה זמן, יש מרגוע, הזמן נמרח לאט לאט. אבל מה קורה? כשמגיע הזמן, עוד שעה, שעה וחצי, עוד שעתיים שבת, וואו, לחץ. ואם זה בחורף, נכנס שבת ב-4:15, אז ב-3:30, 3, מתחיל הלחץ. בקיץ, נכנס שבת ב-7:30, אז ב-6, 5:45, נכנס הלחץ. ותמיד מספיקים מתוך לחץ. מה שאדם מספיק מתוך לחץ, מתוך עול, הוא ייקח לו 6 שעות במרגוע או יומיים, מה שהוא יכול להספיק בשעה, שעתיים של לחץ. כי הלחץ, העול, בונה את הבן אדם. וזה חיי נישואין, למעשה.
עול שבונה את האדם, ובונה אותו, בונה את האדם שבו, את הנשמה שבו, את האופי שלו, ובונה להבדיל בין סבל שהורס בני אדם. אז מתחתנים בשביל העול, בשביל לבנות. כל טוב.